אנחנו חוזרים לחול המועד פסח שנת 1909, להגרלת המגרשים המפורסמת שהתבצעה במקום שבו נולדה העיר, שם נולדה המדינה. חשבתי, אנשים התקשרו אליי, תגיד, אתה עושה משהו בתל אביב, בשדרות רוטשילד 110 שנה, חשבתי, יהיה פופולריות. לא, אמרו לי, לא, לכבוד האירוויזיון, אתה לא עושה משהו בתל אביב. אמרתי להם, באירוויזיון אני לא מבין. אנחנו נמצאים מול המקום שבו נולדה תל אביב, ובואו נחזור אחורה. בעצם היינו צריכים עכשיו ללכת למגדל שלום מאיר, ולראות תערוכה מדהימה שנקראת עקיבא אריה וייס, סטארט-אפיסט ציוני. היית שם בתערוכה הזאת? מדהים. מי שלא היה שם, חול המועד ילך לשם. כן, עקיבא אריה וייס, סטארט-אפיסט ציוני. ב-1904 מגיע כאן לארץ עקיבא אריה וייס, שהוא בעצם מקימה של העיר תל אביב, והוא מגיע בעקבות תוכנית אוגנדה. עקיבא אריה וייס. עקיבא אריה וייס. הוא בעצם מגיע לארץ בעקבות תוכנית אוגנדה, והוא כותב ביומן שלו שיצאתי מלודג', הוא יהודי מלודג', יצאתי מלודג', הרצל היה בחיים. כשחזרתי ללודג', הרצל כבר לא בחיים. צריך לעשות משהו לזכרו של הרצל. הוא ב-1906 מקפל את המשפחה שלו, בעיות מזומנים לא היו לו, משום שהוא היה יהודי עמיד מאוד, הוא היה שילוב קטלני בין צורף מוכשר לאדריכל מוכשר, והוא ב-1906 מגיע כאן בחזרה ליפו, דיזינגוף, שבשלב מסוים הופך להיות פוליטיקאי ודוחק אותו גם מהפוליטיקה וגם מההיסטוריה, מביא אותו לקלוב ישורון, שכנראה זה בניין שכבר לא קיים, והוא מנסח וקורא את המסמך הבא, שאם אנחנו מדברים על יפו סיפור ציוני, זה הסיפור הציוני. הוועד הזמני של האגודה לבניין בתים בארץ ישראל נכנס לעבודתו כפי ההחלטה שהייתה באספה האחרונה בקלוב ישורון אורלי י"ג תמוז תרסה ב-1906. את ההחלטה הראשונה עלינו לקיים, אמור מעט ועשה הרבה. מה שבעצם היה גורם לזה שהוא לא השתלב בשום מפלגה היום בישראל. אמור מעט ועשה הרבה, לא. בבירורים קצרים נתאר לפניכם את המצב בעניין הזה כיום. 98% מתושבי יהודי יפו גרים בבתים ערביים, ושכר הדירה שמשלמים לפי שעה מדי שנה הוא לא פחות מ-40,000 פרנקים. זה היה המטבע עובר לסוחר. הכסף הזה הנכנס לידי זרים, שימו לב למשפט הבא, בונה אותם ומחריב אותנו. כאחד. לא נספיק להעביר את הסכום הנעל כל שנה לידינו אנו, הלא במשך זמן קצר מאוד נרוויח סכומים ענקיים, ולכן עלינו לרכוש בהקדם שטח אדמה אגון שעליו נבנה את הבתים עבורנו. מקומו צריך להיות בקרבת יפו ויהווה את העיר העברית הראשונה, בה יגורו עבריים ב-100%, בה ידברו עברית, בה ישמרו על הטהרה והניקיון, ולא נלך בדרכי הגויים. וכמו, ושימו לב למשפט הבא, לפי דעתי זה משפט מחץ, וכמו שהעיר ניו יורק, היא מסמנת את השער הראשי הכניסה לאמריקה, כך עלינו לשחרר את עירנו, והיא תהיה בזמן מן הימים לניו יורק הארץ ישראלית. חזון. זה חזון ציוני. זאת אומרת, כאשר אני מגיע תמיד מפתח תקווה, עירי האהובה, לתל אביב, ואני רואה את המגדלים האלה, אני אומר, וואי, עקיבא אריה וייס, אם הוא היה בא היום, אחרי 110 שנה, מנהטן. איזה מגדלים, איזה גובה, איזה, וזה משפט מאוד. לא נבקש נדבות, לא שיטת האפוטופסות של הברון רוטשילד. לא נחטט רגלנו לדרוש טובות ממישהו, שיטת החלוקה. כי אם נסדר הכל בדרך מסחרי ומיטב כספנו, ונבנה את העיר בכל סידוריה ותיקוניה. החשבון הברור שהבאנו למעלה, מראה איך צודקים אנחנו. אוי ואבוי, כן, אם אמא שלי לא הייתה אז ברומניה והייתה מגיעה הנה, סבתא שלה, כמה הייתה מסדרת הנכדים והנינים שלה, איך צודקים אנחנו. ומי שלא ילך עכשיו איתנו, יבוא אלינו אחרי כן, אבל בתנאים אחרים לגמרי, ואז יתחרט על כל מעשיו. נסדר את החובות מהמדרכות, בשם הוועד הזמני, עקיבא אריה וייס, יפו, ט' באב התרס"ב. למה הבאתי אתכם לכאן? פה בעצם נחתמו החוזה הזה לקנייתה של אדמות, כפי שקראו לזה כרם ג'בלי, ככה קראו לאדמות, וכולנו מכירים, וזה בעצם סיפור לסיור אחר לגמרי בשדרות רוטשילד וזה, פה חתמו על ההסכם ועל החוזה לחתימת
הגרלת המגרשים. משפט אחד, אנחנו כבר יום שישי, השבת דופקת לנו בפתח. כולנו יודעים, אנחנו מדברים על יום רביעי, חול המועד פסח, שנת תרסת, יורדים שני ילדים מיפו לנמל עצמו, לחוף הים, אוספים 66 צדפים שחורים, כהים, 66 צדפים לבנים. עקיבא אריה וייס מכנס את כולם באותו צילום מפורסם של סוסקין, שאחר כך מי ששחזר הזה היה דיזינגוף, כלומר דיזינגוף דחף אותו הצידה, גם מהפרי וגם מהפוליטיקה, וזאת בעצם הגרלת המגרשים המפורסמת, שמה שנשאר לנו זאת האנדרטה הגדולה הזאת. לכן תמיד תמורים, זה חלק מהעניין של המיתוסים הציוניים, שבעצם אנדרטת המייסדים, ברוטשילד 16, כן. זה בעצם העניין של חלק המיתוסים הציוניים, זאת אומרת שתל אביב אף על עצמה, שבמקום שבו נולדה העיר, במקום ההוא גמה נולדה המדינה, כן? זאת אומרת, אם אנחנו עושים כאן את החיבור הזה בין האנדרטה לבין מה שקורה בצד השני של הכביש, זה בעצם הסיפור. אנחנו תחנה אחרונה בזה. אלה שכנראה חברת האדמות שהחזיקה את האדמות שם. זאת אומרת, פה הם חתמו על האדמות של רכישת. הם גרו ביפו, וערבים גרו ביפו, וכנראה מי ששלט באדמות עצמם היה ערבים שפה. פה נחתמו בעצם החוזה לא, את המגרשים הייתה הגרלה. המגרשים עצמם הייתה הגרלה. באיזה תאריך? נספו את צדפים, באיזה תאריך? יום רביעי של חול המועד פסח תרסת לפני 110 שנה, כן? זאת אומרת, הייתי חושב שאולי תל אביב תצא באיזה מיזם חינמי כזה לסיורי עומק בתוך הרחובות האלה של תל אביב, זה, אבל כנראה בגיל 120 יהיה הרבה יותר סיבה לסייר. למה אין פה איזה שלט? שאלה טובה. רויאל, אולי זו חברה מסחרית, משהו כזה, ממש. 28, אתה יודע, יש פה צבעונים. כן, כן. לא, זה, פה זה הייתה. בשנות ה-30, אני לא זוכר, היה אירוע של בחירות. כן, לאספה המכוננת? לא, פה ביפו. שמישהו נבחר לדיזינגוף עשה תרגיל דרך מושבה בחוץ. אז היה, אני חושב שזה, אתה מדבר על הסיפור שהיה בין השלושים לרוקחים או משהו. לא, כן. זה בחירות כבר ב-30 ומשהו. כן. אני לא יודע. הוא עשה איזה תרגיל, משהו. כן. המושל תמך בו. יכול להיות. פוליטיקה. כן. פוליטיקה שם, ליטיקה. אני יודע. לא, אין מה לקחת כבר. אין, הכל לקחנו. כן, לקחו. טוב, אנחנו תחנה אחת לפני האחרונה, רחוב יפת 18, ומסיימים כמו שהבטחתי לכם בשעון. בואו נראה שלא הורידו את השלט שם, ואם הורידו אז נספר בעל פה. לא הורידו, אני רואה שאנשים נעצרים שימה, אז לא הורידו. שלט קיים, חיכה לנו. אי אפשר להוריד אותו, זה לא? כן. טוב. טוב, אז בואו רק נקרא לכם את השלט, ואז ניתן את ההסבר. אנחנו ממש, אפשר להגיד, תחנה האחרונה שלנו היום בסיור. הנה עמית, תראה, שתיים, עמדתי בלוח זמנים. בבית זה נפתח בקו באב התרסג. לא שומעים? שומעים? בבית זה נפתח בבית באב התרסג, המשרד הראשון של חברת אנגלו-פלסטינה בע"מ, אתה בנק לאומי לישראל בע"מ, חברת בת של אוצר התיישבות היהודים, מיסודו של דוקטור תיאודור הרצל. תחנה האחרונה, הגענו, בעצם היינו צריכים להתחיל כאן, כי בלי קמח אין תורה, נכון? בלי קמח אין יפו. אבל זה בעצם התחנה האחרונה. כאן אנחנו מדברים על מה שנקרא בנק הפאק, אנגלו-פלסטיין קומפני, או מה שאנחנו קוראים לזה אוצר התיישבות היהודים. נחזור עוד פעם, 1897, הקונגרס הציוני הראשון בבאזל, 1898, הרצל בא לביקור שלו, היינו משווקים אותו במדריך תיירים שלנו ליפו,
מתחילה המחלוקת הזאת במה שנקרא הציונות המדינית והציונות המעשית, אבל כדי לרכוש אדמות צריך בעצם להיות, צריך כסף. ולכן יש לנו פה רשלצים, מי רשלצי? מה זה רחוב זדל? זדל זלמן דוד לבונטין. זלמן דוד לבונטין, זדל, הוא בעצם פותח פה ב-1903 את מה שנקרא אוצר התיישבות היהודים. מה זה אוצר התיישבות היהודים? זה בעצם הבנק המממן של כל הפעילות הציונית לארץ ישראל. את האמת, תכננתי פה מערך הדרכה שלם וגדול וארוך, אבל צריך להזכיר, מדובר כאן ביהודי, מצד אחד תלמיד חכם גדול, נצר לחסידי חב"ד, מצד אחד, מצד שני ציוני גדול, כדאי מאוד לקרוא את הביוגרפיה שלו, לארץ אבותינו, ככה הוא קורא לזה, מה אתה אומר? לבונטין, כן? לארץ אבותינו, הוא בעצם זה שפותח כאן בשנת 1903 את הבנק הראשון לארץ ישראל. מדובר בבנק שבעצם מממן את כל הפעילות הציונית, והשיקולים שלו הם מצד אחד שיקולים אולטרה ציוניים, אבל מצד שני שיקולים כלכליים. זאת אומרת, היום במחקרי עומק שמדברים, במחקרי עומק, אולי זדל יפתח לנו את זה, לא לחצתי כלום. במחקרי עומק היום יודעים שזדל ניהל את כל הפעילות הכלכלית של התנועה הציונית ביד נאמנה. הלילה הראשון שבו הוא ישן בראשון לציון ב-1882 מתוארת כמין חוויה רומנטית כזאת של יהודי שמגיע מאזור רוסיה ומגיע לראשון לציון. הוא בעצם הופך להיות הזרוע המממנת של התנועה הציונית, וכמובן אחד הפרויקטים הראשונים שהוא מממן אותם היה העניין של הקמת תל אביב. עכשיו אתם צריכים להבין, מי שקנה את השטחים הראשונים בתל אביב קנה אותם בהלוואה, והריבית באותה תקופה הייתה ריבית גבוהה מאוד. זאת אומרת, תמורת אותם הגרלת המגרשים, 66 מגרשים, הם שילמו ב-4.5% ריבית לשנה, שמושגים של אז זה מושגים מאוד גדולים. אז זאת בעצם התחנה האחרונה שלנו, תחנת סיום בשעון, בואו נסיים שם. אם היו מחלקים לי, הייתי מחלק הלאה. זה גם מה שמעניין הוא שהם לא רצו שמות לועזיים, ובסוף איכשהו נדחף להם לילנבלום. לא, אבל רוטשילד זה הציונות המעשית, הרצל כן, הציונות המתמית, כן, והחדה כן, זה הציונות כן, הרוחנית. כן. ושלושתם מתנגזים לאותן... את מורה להיסטוריה? לא, אבל אני מתעניינת בהיסטוריה. כן. אבל לקחתי אורחים מחול, כן. רציתי להסביר להם את המיקום הזה, ואמרתי להם כמה זה משמעותי שבסוף בעיר תל אביב מתנגזים כולם יחד. בואו רק תתכנסו בכיכר השעון, סיכום קצר. וכבר השעה מאוחרת, אף מעגל לא נסגר, מנורה ואש מבוערת, מדליקים את היום של מחר. בואו רק תתכנסו לסיום שמה בכיכר השעון ונאחל מה שנקרא חג שמח. נסכם וחג שמח. כל מעבר חצייה שאתם רואים, נצלו אותו עד הסוף. מסגד המחמודיה לשמאלנו, סמטת רוסלן, כנ"ל.
מישהו תפס לנו את המעגל, אבל אפשר עדיין לשבת. הצד השני יפריע לה, יפריע לו. יש גם יותר צל בצד השני. שעה מאוחרת, אמנם זה לא עולם, אבל השבת צריכה להיכנס. אז קודם כל, תודה רבה לכם, תודה רבה לעמית. מה ראינו היום? ראינו הרבה דברים. ראינו את הרצל, ראינו את שיינון, ראינו את דוד זיאל, ראינו את העלייה הראשונה, השנייה, את רוסלן. ראינו, בקיצור, עשינו כאן טיול. ראינו אלה את אלה, את השואבים, את המדינה. בטח, בטח. אז תודה רבה לכם. תודה, תודה. כן, כן, כן. תודה רבה. תודה רבה. תכף אנחנו נעשה.